מה קורה חברים? והיום זה הסרטון הראשון שלי ביוטיוב. אני אשמח אם תעשו לייק, סאב ולצלצל בפעמון. אז יאללה, בואו נתחיל. איפה אני אקפוץ? נראה לי שאני אקפוץ בסלאפי שורס. כן, בסלאפי שורס. כן, נראה לי שכאן. כן. כאן. ממש ליד סלאפי שורס. אוקיי. כן, רואים אני נוחת ליד. קרוב לשלג אבל ליד. כאן בכביש. הנה מצאתי נשקים יופי. נשק טוב. אוקיי, אז אני אבוא, אני ארוץ לשם. כן, הנה אני נכנס. יופי. הנה כדורים יופי. ועוד רובה. ניקח את העצים, זה טוב. כדי לבנות. יש שם נראה לי מישהו. כן, יש פה מישהו. נו. ננסה להרוג אותו. יש. הרגתי אותו, יש. ניקח לו את הדברים. ניקח גם את השילדים ונשתה אותם. ואני רואה שיש פה עוד אנשים. זה מראה לי. כן, אני אלך מפה. אני רוצה לשלוט פה. אוקיי, אני רוצה לשלוט. אוקיי, אני בונה שלא ינסו. אני פשוט אבנה גבוה כדי לראות את כולם. ומי שאהבה אני אהרוג אותו. יהיה לי יותר קל. כי אני כמעט שולט, אפשר להיות קצת. עוד ממש טיפה ממש. וסיימתי. יש. אוקיי. ניקח הכל, לא נשאיר משהו אחד. יופי. יאללה, בוא נלך מפה כבר. יאללה. תיבה, אני צריך תיבה. לא משנה. לא צריך את הרובים האלה. אני עושה את השחיית דולפין. הנה. דולפין. באמת זו השחייה שהכי הרבה עושים אותה. הנה. אני אלך מפה כבר. יאללה. שערה עוד שעה נראה לי. הנה. יאללה. אוי לא, יש שם מישהו. אני אנסה להרוג אותו, לא. מוריד לי את כל החיים. לא. הרג אותי. באסה. כי אז זה היה הכל להיום חברים. נתראה בסרטון הבא.